הרעמים שרו והברקים רקדו. בבניין אחד יפה בחריש סיטי ישבו שני חברות טובות, ספיר ושחר, וסיפרו לאחת והשנייה סיפורי אימה מפחידים. ואז שניידר אמר ליאיר, מה? אני לא מאמינה שרש"י אומר כזה דבר ליאיר. נכון! ואז רגע, אמרת רש"י? כן. שחר, אני אמרתי שניידר, לא רש"י. לא נורא, הם אותו הדבר. נכון. רגע, יש משהו במה שאמרת רגע. אני יודעת. זה בגלל ששחר תמיד צודקת. הם באמת ממש דומים, שחר. מה עם אותו הבן אדם? בואי נראה, מה אנחנו יודעות על שניידר ורש"י שהם דומים בו? אני אתחיל. קודם כל, אני תמיד מתבלבלת ביניהם. ואת תמיד צודקת, אז הגיוני. וגם, כולם זוכרים אותם לפי שמות המשפחה שלהם. וואי, נכון, הם גם שניהם הזיווג המושלם ליאיר, שאי אפשר להחליט מי זוג יותר טוב, שניידר ויאיר או רש"י ויאיר. וואי, נכון! הם ליטרלי אותו הבן אדם. דניאל, נכון? רש"י ושניידר הם אותו בן אדם? כן. אפילו דניאל מסכים. וואי, צריך להמציא להם שם מטורף, שאף אחד לא יכול לחשוב עליו. אני יודעת. 3, 2, 1. שני רש"י. כן! שני רש"י, עכשיו בקולנוע. הצביעו לשני רש"י.